שלום ושבת שלום. אנחנו מתקרבים לפרשת קורח בארץ הקודש, פרשת שלח לך בחוץ לארץ. ואני מיכאל דושינסקי קורא בעקבי חגים ומועדים חלק ההפטרות בספרו של הרב ירחמין יעקב דושינסקי דודי הגאון. בערב היארצייט של אבא שלי רב אליהו מנחם דושינסקי, שהדברים האלה מוקדשים לזכרו, שאם הוא היה חי היום אז בשנה זאת, או היו מולאים לו 120, כי הוא נולד בתרס"ג, ו-1913, ואם הוא היה חי היום, 2023, הוא היה בן 120, לא זכה. אבל עלה לארץ הקודש ולא עזב אותה עד יום מותו, ובזכותו אנחנו כולנו בארץ הקודש, בארץ הקדושה. הפעם, בהפטרה, מדובר על שמואל, אשר כאשר עם ישראל מבקשים מלך, שמואל אומר להם, מה אתם רוצים? אני לא הייתי טוב לכם, לקחתי משהו מכם. הקשר בין זה לבין הפרשה, כאשר משה אומר, ולא ממש קראנו את זה עכשיו, כן, אז משה אומר להם, מה אתם רוצים? הנני אנובי. כן, משה הרבינו אומר אותו דבר. אז כאן קורח שם, הוא אומר, אתם הרי מכירים אותי, כי אתם יודעים כי לא מליבי. וכאן הוא אומר, הוא מעיד את השם. טוב, קורח אומר, הכותרת הוא לעדות. אומר הנביא, הנני אנובי נגד השם ונגד משיחו. מי זה משיחו? המשיח הראשון שמשך אותו בשמן המשחה של המלאכים, שמואל. מי המשיח? שאול. ויאמרו, לא אשקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר עליהם, עד השם בכם ועד משיחו, שני עדים היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה. ויאמר עד, לא כתוב ויאמרו. בסיכום פעולתו ותוכחתו, קרא משה רבינו בספר שמות, בספר דברים, והעיד אבם את השמיים ואת הארץ. דברים למד א' כ"ח. שני עדים. גם שמואל קורא להעיד את השמיים, את השם, ואת הארץ, את משיחו. זה שאול, המלך אשר משכו. משך אותו שמואל. מתוך שני העדים אשר קרא עם שמואל, ענה לו הקדוש ברוך הוא. כך הבינו חזה במאמרה, אמר רבי אליעזר. בשלושה מקומות הופיע רוח הקודש. בבית דינו של שמואל, כי דכתיב, הנני אנובי נגד השם ונגד משיחו. את שומי לקחתי, והיום אמרו, לא אשקתנו ולא רצתנו, ויאמר, עד השם ועד משיחו, כי לא מצאתם בידי מאומה, ויאמר, עד. ויאמרו מי בא אלי, היה צריך להיכתב, ויאמרו. יצאה בת קול ואמרה, אני עד בדבר זה, קדוש ברוך הוא בעצמו. העד הראשון, קדוש ברוך הוא, נתן עדותו, בת קול, קולו של השם, אבל עדותו של משיחו של שאול המלך, אין כל ידיעה. אולי, למה הוא לא עיד גם כן? אולי אפשר ללמוד? כי גם בפעם הזאת היה נחבא אל הכלים, ולא בא להעיד על כך. כמה צדיק היה שמואל שמשך אותו? כי העם הצהיר, כי לא לקח שמואל דבר האסור עליו, למה הוא לא בא להעיד על כך? אומר הדוד, יש כאן דבר נפלא, אולי, האם אין בכך עונשו של שאול המלך? כי נכשל דווקא בכך, שכן לקח מן הצון אשר לעמלק שנאסר לו. לא בא להעיד לטובת שמואל, ולבסוף היה זקוק לו אחרי מותו, כאשר הוא הלך שם לחפש אותו בעוף. כאן אתם רואים שכאשר אתם צריכים להעיד לטובת מישהו, על טובו ועל גדלותו, אז תעידו את הצדדים הטובים. כמה זה אקטואלי היום. כל טוב והצלחה רבה, במיוחד בימים אלה שמישהו מעיד שם על משהו. באותו משפט מפורסם.